הם בפועל מקיימים את הזכות מלכויות, באמצעותכם ניכרת המחשה, באמצעותכם ניכרת אהבת השם, זכונות, באמצעותכם ניכרת ההבטחה של השם הנכן ממנו, שהבן שלה זה יוסף, בנימין, באמצעותכם ניכרת ההבטחה של קיבוץ גלויות. אז אין יותר מתאים כל השנה מאשר פה. אפילו יותר נאום. עכשיו לבין הזמן אחרת. וזה פה הכי מלכויות, נכון לשפורות. מספר לך אם אתם צריכים לחלקו לשופן. עצם המציאות שלכם זה כמו הפקיעת שופן. עצם המציאות שלכם זה כמו איזה חולות, זה כמו... כל שקסטים מדברים על זה גם, זה נכון, עוד יותר. אבל פה זה ממש בחוש. כשזה שאלפיים שנה יהודים התפללו לאורך השנה, מה הם חשבו? מה שקורה בשלום. אלפיים שנה. בא לזה להוכיר, עוד איתי קרמת בעל השלום. מישהו מכם נוטע פה עץ? יש פה קרן. זה לא יותר פה קרן. ברחוב מהקרן. נקרא לירמיה, קרן ירמיה. זה קרן של ירמיה הנביא. קרן של רחל אמנו. קרן של אהבת השם. נכון לכם סיפור, אני חושב שהיה כאן היה. לפני כמה שנים הייתי בחנוכת קרן פה בשומרון, בחר. מישהו הראה לי שהבחור קרן שהקרן זכה במקום ראשון בתחרות יום בינלאומית. בטח יש פה הרבה קרן כאלה, זה לא חדש. בקיצור, אז היה חדש. אז אמרתי בלבי, אם יש לי בבית הרבה ינות, ואימא לארוחים, למי אני מציא את היין הכי טוב שיש לי? מי שאני לא אוהב, נכון? שאני הכי מכבד אותך. יש בעולם אלפי, מאות אלפי, דונמים של קרמים. יש אלפי יקדים. למה אלוקים בחר להוציא פה את היין הכי טוב? זה הכי אוהב אותם, נכון? סיבה על כל העולם. הוא שריך, איזה אלוקה. אז זה מגלה את אהבת השם אלינו. הוא רוצה שאנחנו נהיה הכי שמחים עליו. אז זה היה הכי טוב נתן פה. הולכים לחלק אותנו. הכי טוב נתן פה. אז כל פעם שאתה שותה יין בשומרון, כאילו קיבלת נשיקה מהקדוש ברוך הוא. הייתי אחרי איזה זמן בקור בקהילות יהודיות בברזיל. ריו דה ז'נרו. באתי אליהם, אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפרתי להם, הייתי בקרן, בשומרון, נשיקה מהקדוש ברוך הוא, אני מתאר להם את זה, כנראה תיארת את זה טוב מדי, ובמקום שתיארתי טוב הם התחילו לבכות. ממש, אני רואה אנשים רגעים בעיניים, לא התכוונתי, אבל זה יצא. עברו שנים, רוב הקהילה הגיעה לארץ. ואז אמרתי, בא לארץ, בוא נעשה להם שבת יחד. לפני השבת יחד באיזה מלון, וככה לפני השבת אני מספר את הסיפור. אמרתי, במקום לספר את הסיפור, אני אביא להם יין. אמרתי להם יין טוב. ולהם יין טוב, הם מתחילים לנגב את העיניים. ואתם, מה עכשיו? מה עכשיו? אמרו לי, הרב, בגלל היין הזה עלינו. באנו לפה לקבל את החיבוק מהקדוש ברוך הוא. לראות לראשי ללמד איך הכי. זכות עצומה. אתם פה, זה זכות עצומה יש לכם. שמזכה אתכם ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות, ולגלות כמה השם אוהב אתכם, וכמה אתם אוהבים. וזה, את הסוד הזה צריך ללמד לכל העולם. כל העולם צריך ללמוד את זה. אספר לכם סיפור קטן.
שבוע שעבר ביום הזה, נפגשתי עם איזה שייח מהאמירויות. בא לבקר אותי, לא הכרתי אותו. רוצה לפגוש איזה רב, פדל, תלו, בא. ישר, הוא אומר לי, אני יודע שאתם העם הכי מבורך בעולם. לא רק אני יודע את זה. כל החברים שלי יודעים את זה. בית המלוכה יודע את זה. אתם העם הכי מבורך בעולם. אבל כל פעם שמדברים איתי, כל מיני נציגים של המדינה, לא אומרים לי את זה. אמרתי פוליטיקה. אני דיברתי איתו, אמונה, ירמיהו, ישעיהו, יחזקאל, הושע, עמוס, בניה, מיכה, חבקוק. הוא מתלהב, מתלהב. אני כבוד לדבר עם השייחים אצלנו בדובאי. קדימה, תארגן, אני רוצה שיהיו כללי. תראו לכם את יבוא היום עוד מעט, אתם תצטרכו, באמת שיעור כללי. כך אומר הנביא זכריה. זוכרים את הדבר של הנביא זכריה? מה זה? איך לא מכירים? כתוב שזה מחכם שבת בקי ב-24 ספרים. בקי, לשאול אותה הלך משהו. מה הנביא זכריה? תגיד, זה תנ"ך. לא אקחת. פעם בא לה איזה גוי אחד. אומר לי, אתה מכיר מה כתוב על הנביא זכריה? פרק ח'. כל מה חשוב, צריך לקיים את הנבואה הזאת. זה לא זכריה אמר, זה הקדוש ברוך הוא אמר. כל אמר אדוני הצבאות, עוד אשר יבוא עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת על אחת לאמור, נלכה הלוך לחלות את פני אדוני ולבקש את אדוני צבאות, הלכה גם אני, הלכה הלוך, הלכה גם אני. ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את אדוני צבאות בירושלים ולחלות את פני אדוני. כל אמר אדוני צבאות בימים ההמה שיחזיקו 10 אנשים מכל לפנות הגויים והחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, הלכה עמכם כי שמענו לעיר עמכם. זה קורה עכשיו. אמר לי הגוי הזה, אני תפקידי לדאוג שלא רק אנחנו נכיר באמת הזאת, שכל העם יכירו העם הזה. זו העם שלוחות שלי. תגיד לי, אתה ישמעאלי או אתה... מה אתה? אמרתי, אני ישמעאלי. יש לי כתב יחוסין עד ישמעאל. יש לי כתב יחוסין מאמא שלי עד ישמעאל. אני מזכה אתכם למלא את שליחותכם בשמחה, בהתארות, בכבוד, בהצלחה. כמו שהצלחתם עד עתה, תצליחו כפל כפליים, הרבה יותר, אמן ואמן.